How are your Hebrew listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? איש מדבר עם אישה על הארנק שלו. איפה הוא הולך לחפש את הארנק שלו? אוי, לא. אני לא מוצא את הארנק שלי. בטח השארתי אותו באיזשהו מקום. מה? אתה זוכר מתי הייתה הפעם האחרונה שהשתמשת בו? לא, אני לא זוכר. טוב, אז בוא ננסה לחשוב איפה היית היום. אוקיי, קודם כל הלכתי לראות סרט עם חבר שלי, אחרי זה הלכנו לבית קפה, אבל חבר שלי שילם עליי, כך שלא נגעתי בארנק שלי. אבל אתה זוכר שהשתמשת בו כשקנית את הכרטיס לסרט? כן, והלכנו לחדר כושר, אחרי זה שמתי לב שהוא לא איתי. אתה משתמש בכסף במכון הכושר? לא, כי דמי החבר משולמים באופן אוטומטי מחשבון הבנק שלי בכל חודש. אני זוכר שקניתי מיץ במכונות האוטומטיות. איפה הוא הולך לחפש את הארנק שלו? איש מדבר עם אישה על הארנק שלו. איפה הוא הולך לחפש את הארנק שלו? אוי, לא. אני לא מוצא את הארנק שלי. בטח השארתי אותו באיזשהו מקום. מה? אתה זוכר מתי הייתה הפעם האחרונה שהשתמשת בו? לא. אני לא זוכר. טוב, אז בוא ננסה לחשוב איפה היית היום. אוקיי, קודם כל הלכתי לראות סרט עם חבר שלי, אחרי זה הלכנו לבית קפה, אבל חבר שלי שילם עליי, כך שלא נגעתי בארנק שלי. אבל אתה זוכר שהשתמשת בו כשקנית את הכרטיס לסרט? כן, והלכנו לחדר כושר, אחרי זה שמתי לב שהוא לא איתי. אתה משתמש בכסף במכון הכושר? לא, כי דמי החבר משולמים באופן אוטומטי מחשבון הבנק שלי בכל חודש. אני זוכר שקניתי מיץ במכונות האוטומטיות. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.